תפוס את... אתה רוצה רגע של שמחה בחיים, באמת, תקשיבו. כמה בחיים אנחנו הצלחנו, הצלחות, גביעים, מדליות, רעיונות, זה, כמה דברים עברנו בחיים? כמה השתבח שמחו אותך ברחוב, אחי, תחתום לי, אחי, בוא סלפי, אחי, בוא חרת. אחרי דקה זה עובר. מעלה פוסט היום איתך, מעלה פוסט מחר עם אחותך. זה עובר. אתה רוצה שמחה אמיתית בחיים להרגיש אותה? שב באוטו, לך ליער, תפוס פינה פה בגינה. קח שיר של הקדוש ברוך הוא, שים אותו ברקע, לא יודע, מנגינה, לא יודע מה. אתה רוצה אחי אחי? תתחיל לשיר. תתחיל לשיר. אתם לא יודעים לשמחה אמיתית זו. תנסו את זה. אני אומר לכם את זה מהניסיון שלי. ברגעים הכי קשים בחיים שלי. ברגעים שעברתי, שהייתי עצוב, עצוב, ואסור לי פה לעצבות. עצבות זה מרה שחורה, זה קליפת הנחש. עצבות זה עצת הנחש. השטן, יש לו מטרה אחת בעולם, שנהיה בעצבות. והשטן כמה מתגבר על עם ישראל ועל כל העולם. היום רוב העולם מכורים לדיכאונות. רוב העולם מכורים, מכורים, מכורים לכדורים לצאת מהדיכאון והחרדות. אתם לא מאמינים כמה זה... אתם יודעים, יש פסיכולוג אחד שגר פה ברמת השרון, בהוד השרון, שאני חבר טוב איתו. ממש לא רחוק ממכם. ממש קרוב לדרך רמתיים, חברים ממש טובים. הוא אמר לי, אתה יודע, אני שואל שאלה אחת בהתחלה, אני שואל אותו איזה מוזיקה אתה אוהב לשמוע, ואני יודע מי הבן אדם. כשהוא אומר לי איזה מוזיקה אוהב לשמוע, ככה אני יודע מה עובר על הנפש שלו. אם בא לי בן אדם ואומר לשמוע רוק אנד רול, אני יודע שיש לו נגיעות בסמים ואלכוהול. ואם אדם בא אומר, אני אוהב לשמוע מוזיקה מזרחית, אז אני שואל אותו, קצבית, עצובה? לא, אני אוהב את העצובה. איזה סגנון? אתה יודע, של אהבה, פרדות. אני יודע שהוא חווה איזה חוויה לא נעימה בחיים. ואם הוא אוהב לשמוע איזה שירים של שמחה, או חסידי, והוא כל הזמן, אני יודע שיש לו יותר שמחה בחיים. פסיכולוגים, איך הם מזהים שאתה שמח או עצוב? לפי המוזיקה שאתה שומע. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני מזהה אותך אם אתה עושה שמחה אמיתית או לא. לפי השירים שאתה שר לי או שאתה שומע. אנחנו מתחזקים בהרבה דברים בחיים, שומעים הרבה שיעורי תורה. אשרנו, באמת, יש לי אין ספור נושאים לדבר עליהם. אבל היה לי חשוב בסוכה הזו, שזה חג השמחה והאמונה. זה חג של שמחות, חג של אמונות, חג של להאמין בקדוש ברוך הוא. חג של להגיד לעצמי, הנה הבית פה, והנה אני צריך לשבת פה, אני צריך לאכול פה, אני צריך לישון פה. למה פה? כי אני צריך להאמין באמונה שבסופו של דבר הבית נשאר, אני לא. הבית יעמוד, ואני אצא ממנו. וזה האמונה של העם היהודי. אתה יודע שדוד היה יושן מעלו מעל הראש? יש כאלה שלהם טלוויזיה מעל הראש. יש כאלה שלהם את המעברר. אומרת התורה, דוד ישן וכינור מעל ראשו. למה? הדבר ראשון שהוא היה מתעורר, שהוא היה קם, היה שולף את הכינור ומנגן לקדוש ברוך הוא. לא ליפול לעצבות. דוד המלך הולך לישון, ישן. ישן, נרדם, שמה ישראל השם אלוקנו, השם אחד. עושה קריאת שמע על המיטה, ישן, נרדם. תפילת אפיים, נרדם. בבוקר מקיץ מתעורר, אוטומטית, כדי לא לקום ברמה ועצבות ורגל שמאל ורגל זה, מה יעשה? לוקח את הכינור ומתחיל לזמר לקדוש ברוך הוא. זה אמרו לו, שירו לו, איי, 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 איי. היה אומר, אומרת הגמרא, היה קם דוד המלך בשמחה. היו באים, אומרים לו, דוד, יא נואף, דוד, יא בוגד, דוד, הלכת עם אשת איש, מה אומר להם? תדבר, אני שם. אתה לא יכול להפיל אותי. אתה לא יכול להפיל אותי. אקום להודות לך. אתה רוצה לקום להודות, אתה רוצה לקום בשמחה, תתחיל לשיר. אתה תיצא לאיזה מישהו שהיה תמיד קם, לא יודע, לא יודע. זה לא, אתה קם בבוקר, שים לך שירים שאתה אוהב. שים לך שירים שאתה אוהב, שים לך שירים של כל ה... אבל שלא אזכיר לך איזה משהו רע. שירים שאתה אוהב. שים לך איזה מוזיקה חסידית. שים לך מוזיקה שקטה. משהו שאתה אוהב, שים לך. אתה תראה אוטומטית, אתה צריך שיניים בשמחה, אתה תשתה את הנס בשמחה. אתה לא תרצה לצאת מהבית מרוב שאתה שמח, וגם כשאתה תצא אתה תרקוד במדרגות. אתם מתחברים למה שאני אומר, או שאתם... יש בזה משהו? יש? אה?